באתי היום חברים וחברות לפגוש את אלי אליהו, כוכב הרשת, שמאל. רק שתדע, בזמן שאתה מצלם, הבלת אותי. יש פה פקח שמצלם לך את האוטו. יו! אתה חולה אדום לבן. לא נכון. כן, רגע, בוא. וואו. מה קורה חברים שלי? אני עם אלי אליהו, כוכב הרשת, על שאלון חגיגי, על ביתה ירושלים. רבא, כי אני מתרגש. על ביתר דווקא. ביתר, אתה יודע ביתר, מה? בוא נראה. אז ככה, אלי, יש לך 6 שאלות. כל שאלה שאתה עונה נכונה, אתה צובר 100 שקלים. וואי, אני באמת? כן, אבל זה לא הולך אליך, אלי. אז לאן זה הולך? אני תורם את הכסף. לתרום זה חשוב. בדיוק. תתרום לי. לא, אתה לא צריך תרומות. אני תרום את הכסף למי שאתם תרשמו בתגובות. כל מה שהוא יצבור, אני מקווה שאתה טוב, אלי. ביתר זה קל, מה? אז יאללה, אתה מוכן? כן. שאלה ראשונה. כמה גביעים יש לביתר ירושלים? 8 גביעים, ולא רק זה. יש לה 8 גביעים, במיוחד הגביע של השנה הכי מתוק. היא הקבוצה שיש לה את הסיכויים, את האחוזים הכי גבוהים במשחקי גמר בגביע המדינה. היא הגיעה 12 פעמים, מתוכם זכתה ב-8 פעמים, אף קבוצה לא עשה את זה. אז בוא נע, אז אני אנסה לעשות שאלות יותר קשות. יפה מאוד, 100 שקלים יש לך כבר. שאלה הבאה, מי שיאן ההופעות בביתר ירושלים? או מישהו... סמי מלכה או מלמיליאן. תשובה? מלמיליאן. טוב, יפה מאוד. הוא יש לו 423 הופעות. מוכן השאלה הבאה? לא הייתי יודע, כן. מי מלך השערים בכל הזמנים של ביתר? מלך השערים בכל הזמנים של ביתר? מי יש? או חנה או מלמיליאן. מלמיליאן. טעות, אלי או חנה. לא נורא. שאלה הבאה, איזה מוצא... אספריה, מאיזה מוצא אספריה? טוב, יפה. כמה בישולים היה לירדן שואה בעונה האחרונה שהסתיימה? או 16 או 18. תשובה? 16. טוב, יפה מאוד. ואנחנו עם קריאף. מה המספר של קריאף? 24. טוב, יפה מאוד. באיזה מקום סיימה, שאלה האחרונה, באיזה מקום סיימה ביתר בעונה האחרונה? פלייאוף תחתון, מקום 9 או 8. יפה, אלי, אתה מכונה. אז עשינו 6 שאלות, ענית נכונה על 5 שאלות, צברת 500 שקלים. אני רוצה שתרשמו לי בתגובות לאן לתרום ולמי לתרום. חבר'ה, שימו לו עוקב, אני חולה עליו בסבתא רחל, אחלה בן אדם. ואיך לא זכרתי שאלי יוחנה אומר לך שאלו, איזה בושות, איזה בושות. חייב לספר לך סיפור קצר. נו, נו. הייתי ילד בן 13 בערך, והיה איזה יום שאלי יוחנה חילק חתימות, ונסענו אני ועוד חבר ב3 אוטובוסים לביתר ירושלים, לירושלים, סליחה, שהוא יחתום לנו, ו... הוא חתם לחבר שלי, ואני לא הספקתי, וחזרתי בוכה כל הדרך לכפר סבא, והחבר שלי נופף עם החתימות של אלי יוחנה, ואני לא זכיתי לחתימה. עד היום? עד היום. לא נכון. כן, ועדיין יש לו את החתימה ולי אין. תודה רבה, אלי אליהו. היית גדול. תותח אתה. שימו לו עוקב! תודה, תודה.